ברוכים הבאים למגרש הפוליטי. היום נרד נמוך אל העולם האפל של ההימורים הבלתי חוקיים בישראל, אותם הימורים שפוגעים ונוגסים בתקינות ובקשירות הספורט ופוגעים בלא מעט משפחות בישראל. גם חבר הכנסת עיסאווי פריג' יהיה איתנו, נהיה מסיכום העולמי, ונערך את חברת הכנסת רחל עזריה מסיעת כולנו, ואיתה נדבר לא רק על הפועל קטמון, אלא בכלל על ספורט. אבל אנחנו רוצים לפתוח את הדיון הראשון שלנו, ולומר שלום לאלי סניור, כתב הפלילים של וויינט, אהלן אלי. שמולי גוזמן, חוקר פרטי, חקרת במשך תקופה ארוכה עבור המועצה להסדר הימורים בספורט, את תופעת ההימורים הלא חוקיים. כן, חקרנו, החברה שלי חקרה, גיל חקירות, את כל המסגרת של ההימורים הבלתי חוקיים, וטיפלנו בהרבה מאוד עניינים בנושא הזה, כמו אכיפה יומיומית בנושא של בדיקה אם בתוך התחנות קיימים הימורים בלתי חוקיים. טיפלנו גם באירועים הרבה יותר עמוקים, כמו בדיקה אם יש קשר לקבוצת כדורגל בצפון הארץ לנושא של הימורים בלתי חוקיים. אנשים לא ממש יודעים, הרי הימורים החוקיים בישראל מכניסים משהו כמו 1.5 מיליארד שקלים בשנה, פי 10 אלה ההכנסות של ההימורים הבלתי חוקיים, אלי. בין 14 ל-5. תראה, איפה שיש כסף, יש עבריינים, יש פשיעה, במקרה שלנו יש ארגוני פשיעה. ההימורים הלא חוקיים, או בשמם ממקצועי, הבטים, הם בעצם, אפשר לומר, החמצן של ארגוני פשיעה, לא מעט ארגוני פשיעה. למה? כי זה כסף גדול. קודם כל, להבדיל מהימורים חוקיים, אין הגבלה. בן אדם המאמר יכול לשים 100-200 אלף שקלים. זה לא שאתה מגיע לחנות ואז אתה יכול להעביר את האשראי שלך במה שיש לך מסגרת, גם אם אין לך כסף אתה לא תוכל כנראה להמר. פה בן אדם על סמך מילה יכול לשים כסף, ומה שמפתיע שם, לא מפתיע בעצם, אחוזי הגבייה שלהם הם 100%. אם הפסדת, אתה תצטרך לשלם. אתה תשלם. זה אומר שאם גרת את הכסף, אז הם יקראו לך איזה נכס, או ייכנסו לשותפות איתך, וככה בן אדם מתחיל להסתבך עד שהוא מגיע לתחתית. בסתם שלה, כשאתה מרוויח, אתה מקבל את הכסף? גם, זה נקרא אצלהם יום שלישי, יום שלישי השחור. כי לרוב המאמרים מפסידים. זאת אומרת, אם הם במהלך השבוע מקפצים להם את כל התוצאות, הרוויחו, מגיע להם מונית עם מעטפה, עם כסף בזמן, משלמים להם את מה שמגיע להם. אבל אם הם מפסידים, יגיעו להם הגובים. אם אתה לא תגיע להם לשלם את הכסף, יגיעו הגובים, ואז המצב הוא באמת לא נעים. בטים, ליינים, בנקים, מורים, אלה המושגים המקצועיים שיש לא מעט אנשים במדינה שמכירים אותם ומשתמשים בשירותים שלהם. כל מי שנמצא בספורט הישראלי, וגם בליגות הנמוכות, יודע ומכיר את הדמויות האלה. יש הימורים, כמו שכבר דיברנו על כך, שמגוון ההימורים, החוקיים, כאילו אולי לא מספיק. בהימורים הלא חוקיים אין הגבלה מקרנות צהובים, וגם לא בליגות הגבוהות. אתה יכול להאמר על מה שאתה רוצה, מה שאתה רוצה, שאתה רוצה ומתי שאתה רוצה. לפעמים אתה מוצא ליינים של ליגה ב'. ליגה ב'. עכשיו, למה הדברים האלה נמצאים? כי אנשים רוצים להאמר, וזה גם פתח לכל השחיתויות וכל הקניית משחקים, ויש בליגות הנמוכות את הדברים האלה, אנשים יודעים, רק מאוד מאוד קשה להריח. שזה בכל העולם היום. נכון. מדברים על הטניס העולמי, מדברים על ליגות בחירות בעולם. אתה מדבר על זה שיש בארץ את ההימורים הבלתי חוקיים, לא בכל העולם, הכוונה שלך שבכל העולם יש הימורים בלתי חוקיים. לא, אני מדבר על זה שגם בכל העולם יש הימורים בלתי חוקיים. לא, כמו, לא ברמה שיש במדינה שלנו. עד כדי כך? כן, לא ברמה, כי פשוט מאוד פי 14 או פי 15 ממה שבאיזשהו מקום המועצה מייצרת הכנסות, זה משהו שהוא משהו פשוט מאוד, תבין את ההיקף. עכשיו, אנחנו גם כן עלינו על זה שבעצם חלק מהבנקים האלה היו בעצם גם משתמשים בסליקה של כרטיסי אשראי. וחברות האשראי העלימו עין. מכיוון שאני בזמנו עבדתי גם עם מועצה וגם עם אחד מחברות האשראי, הצלחתי לחבר בין המשפחות שטיפלו בנושא של הבנקים לבין הנושא של הסליקה שלהם דרך חברות האשראי. אותם משפחות פשע, יש מספר לקוח בחברת אשראי. כן, בוא נגיד, אם פעם, הרי אומרים הלא חוקיים, זה לא משהו חד שאני פשוט, זה התפתח. המשטרה, הרשויות החוק לא תפסו אותם שהיו בעצם קטנים יותר והם גדלו. אז אם פעם הייתה מחברת לאותו בנק שבא רושם X ו-Y, אמרו ככה וככה, הרוויחו, הפסידו, היום זה כבר מאוד, מאוד התפתח. כל אחד מקבל קופסה, זה נקרא, באיזה אתר, פותחים לו, והם יודעים שהוא הפקיד סכום וירטואלי של כסף. באתר הימורים בינלאומי. רגיל, סכום וירטואלי של כסף, סוף שבוע, תחילת שבוע, תלוי מתי הם קובעים את המועד, באים, עושים את החשבון, הפסדת בככה וככה משחקים, הרווחת בככה וככה, עושים את החשבון, אתה חייב כסף, הם הגיעו לך ואתה תשלם, אם זה באשראי, על שם חברות קש כאלה ואחרות, או בכל צורה אחרת. הכל מאוד נראה על פניו חוקי, אבל כולם יודעים שמאחורה עומדים גורמים עבריינים. אני יכול לחזור לעשור הקודם, פרשת דונבט התפוצצה,
עם אחים מהרצליה, שבסופו של דבר אותם אחים קיבלו אנשים די מצחיקים. אז מה, המדינה לא באמת רוצה להילחם באופן הקשה ביותר בתופעות הללו? אני אספר לך מניסיון. כשישבתי במועצה ב-2006 או 2007, עשינו פגישה עם מי שהיה בזמנו, לא יושב ראש, היה מפקד המטה של החקירות של המשטרה. והוא בא עם סגל שלו, ודיברנו על כל הנושא של ההימורים הבלתי חוקיים. הוא מאוד היה פתוח לשמוע, ואמר שבעצם הוא ימליץ למשטרה להקים יחידה, בתוך יחידה מיוחדת, שתטפל אך ורק בנושאים של ההימורים. כי הסברנו לו, תקשיב, אנחנו מדברים פה על הרבה מאוד כסף שחור, 10-15 מיליארד שקל, שזה כסף שפרש מקום. זאת תעשייה. כן, אז המשטרה אמרה, אנחנו נשקול את זה, ואנחנו נלך לכיוון של להקים בעצם יחידה כזאת. עברו 11-12 שנה? כלום. שום דבר לא קרה. אין יחידה שמטפלת. לא רק זה, זה לא בראש. לא רק זה, סליחה אלי, לא רק זה, הכל התפתח. זה הפך להיות הרבה יותר אקטיבי. למה? כי גם כן כל נושא התקשורת. אפילו ממוסד יותר. ברור, כי כל נושא התקשורת התפתח. פייסבוק, אינסטגרם, וואטסאפים וכן הלאה. זה הפך להיות היום, פעם היו יושבים בבתי קפה, כל אלה שבאים... פייסבוק, אתה רואה אנשים שמחפשים בוקים, מחפשים סוחרים ברשת. פעם האלה היו יושבים בבתי קפה ידועים, לוקחים את האימורים מהאנשים, רושמים, כמו שאמר אלי, על מחברת. רצית עלי. נגמר הסיפור. היום... הכל מסודר. הכל מסודר. עד שהמשטרה, בעצם המדינה, תחליט שבאמת שזה מכה, ותקצה את כל המשאבים ואת כל היחידות לטפל בזה, אנחנו לא נראה את זה שזה, זה לא יעלם לנו. רגע, אולי אלי, גם למדינה יש חלק בעניין הזה. ברור שיש למדינה חלק בעניין הזה. בסדר עדיפויות שלהם, פשוט, של המשטרה, ההימורים הבלתי חוקיים, הם לא האווירה הראשונה. יש להם, אתה יודע, בעיות במגזר הערבי, בפשיעה, אנחנו שומעים, ארגוני פשיעה שהרימו את הראש, עכשיו שאנחנו שומעים, בעיות של האזרח שמפריעות להם, זה לא היה. הוא מדבר על יחידה, אני אומר, לא צריך יחידה. היחידות בלהב 433 יודעות לטפל בארגוני פשיעה, הם ישימו את זה. ומה כל שם במשחק? המשחק זה רק כסף. אם אתה תעבור, תכניס אותם למאסר שנה, שנתיים, זה לא מה שירתיע. מה שמרתיע פה זה רק העניין של החילוטים והענישה הכלכלית. ארגון פשיעה בלי יכולות כלכליות, זה לא ארגון פשיעה. המשוואה היא מאוד פשוטה. ברגע שהחליטו גם להכניס את זה, וזה קצת עבודה אחרת, קצת להפעיל סוכנים, לגלגל, כמו שאמרת, כבר כשתפסו אנשים, אז הם שילמו איזה סוג של כופר קטן, של כמה מיליונים, שזה באמת... זה, בוא נאמר, פדיון של שבוע. יושבים תקופה של שנה, לא יודע, אולי קצת יותר, ושלום על ישראל. אז כל עוד אין מלחמה, ממש מלחמת חורמה, ויש דרישה, ויש, אנחנו יודעים, דרישה של הימורים, הרי זה כמו סוג של מחלה, אז אנחנו נמשיך לראות את זה. אפילו לא מחלה, אנשים רוצים להמר, אנחנו, אם אני הולך לאנגליה היום, אפילו בארצות הברית, אפילו בארצות הברית הכניסו חוק שההימורים מעכשיו בספורט מותרים, ולא רק בלאס וגאס. הרי מאמרים בכל העולם. אם המדינה באה וקטעה למעשה את ענף הימורי הסוסים בישראל, כי הם באו בטענות, והמדינה אמרה, יש כאן התמכרות, אנחנו מובילים להתמכרות. אותם אנשים לא יפסיקו להמר, הם פשוט ילכו לאן, להימורים הבלתי. כן, אבל אתה לא, זה כמו שאתה בסוחרי סמים, אתה לא בא לנרקומן, שאתה מחפש את הסוחר, את זה ש... מי שנמצא למעלה, מי שמחולל את הפשיעה. פעם היה לנו את הכספומטים, במלואוד, היום אין את זה, היום יש את השיטות, טלגראס, כל הדברים האלה. גם שם, נכון, עוד פעם, אבל בדיוק, אתה סוגר דבר אחד, נפתח מקום אחר. פה צריכים פשוט להחליט שנלחמים בביתים הלא חוקיים, בלחימה סדורה, מבחינה כלכלית, וככה אפשר לגדוע את זה. עכשיו, זה לא רק לחימה של לחימה של המשטרה, צריכה להיות פה גם כן לחימה של חקיקה בכנסת, בעצם, התוצא של ענישה. כי למשל, במקרה שאנחנו טיפלנו בזמנו, שהיו מעורבים שם גם משפחת פשע מהצפון, הצלחנו להביא חשיפה, מה קיבל אותו בן אדם שהגענו אליו לבנק? תצחיק אותי. 10 חודשים. אז אם... נקה, שליש, נקה, זה כמה כן. חודשים, אני לא מכיר הרבה אז, עבודות בישראל, אז, שמרוויחים אז, מיליונים. והייתה... נשים 10 חודשים מזה. יש כאלה שהסכימו להיכנס שר לכלא כדי להרוויח. ברור, אז אני אומר... זה לא רע, זה מסתורים האלה. ועוד משהו, כשהם גם נכנסים לכלא, אל תשכח שהחיילים ממשיכים לבנק. ברור, איזה שאלה. הבנק לא נפגע. ברור. הבנק לא נפגע. ברור. הכנסות נמשכות, יכול להיות... כלומר, לפנות אל חברי הכנסת, אל חברי הכנסת באולם המליאה, ולומר להם, חברים, תחוקקו חוק שבסופו של דבר יפגע באותם גופים, באותם בנקאים. רק אם יהיה אנשה חזקה, והנושא הזה לא יהיה כלכלי להם, והם ידעו שהם מסכנים כל כך הרבה,
יש מצב שהתופעה הזאת תראה. אנחנו הרי לא יכולים להיות תמימים ולחשוב שאפשר להעלים לחלוטין את הפשע, אבל עדיין המדינה מפסידה כאן, אני מניח, סדר גודל של בין 10-15 מיליארד שקלים בשנה. כן, אבל אני רוצה... כי עובדה שיש הכנסות... אני לא יודע אם כל 10-15 מיליארד היו מגיעים בצורה... אבל כמה מיליארדים היו מגיעים למדינה בסופו של דבר? כן, והעובדה שהכסף הזה מתגלגל בארגוני פשיעה, זאת הבעיה עוד לפני... זה הולך גם למקומות אחרים בארגוני פשיעה. זה לא רק הולך, הולך ליבוא זונות, סליחה, זה הולך ליבוא סמים, זה הולך לכל מיני מקומות אחרים. זה כסף קל, גם... למטרות הארגון, מה שנקרא. כן, גם היום, גם היום, גם היום הארגוני פשע, גם אמרתי, מתעסקים היום במוזיקה, למשל. רואים זמר מזרחי, שהוא בעצם זמר מצליח, אומרים, רגע, זה טארגט שלנו, והטארגט הזה יכול להביא 10 מיליונים בשנה, מתלבשים עליו. כן, ובעצם, איפה שיש כסף קל, לשם הם נכנסים. עכשיו אני בכלל מדבר, כל הנושא של האכיפה במדינת ישראל, זה הפך להיות פשוט מאוד אבסורד. המשטרה הוחלשה. אני, כיוצא יחידה מיוחדת בתוך הארגון הזה, יודע מה היה אז, לפני 30-35 שנה שהייתי שם. היום זה לא קיים, כי כשהיה בזמנו... המשטרה לא מענישה, בתי המשפט... לא, אבל יש עניין של אכיפה. אולי הם טועים בגישה. יש עניין של אכיפה. אתה יודע מה מטרות המשטרה? לאכוף את החוק. בעצם זה המטרה, זה בעצם הסלוגן של המשטרה. עכשיו, איך מבצעים אכיפה? כשאתה בזמנו, אם אתם מספיק ותיקים, אתם זוכרים את המדור המרכזי. היחידה המרכזית. שכולם פחדו ממנו. יפה, הצפונית. חבר'ה עם הקורטינות או הסיירות הלבנות, היו מסתובבים בכל מקום ביפו. עצם המסגרת של ההסתובבות שלהם הייתה מביאה להרתעה, כל העבריינים. מה שלא קורה כמעט היום, תגידו לחברים, בסיכום הדיון הזה, עד כמה באמת הספורט הישראלי, הספורט עצמו, הכדורגל, הכדורסל ועוד ענפים, חולים וסובלים בעניין של... בוא נגיד ככה, הם חולים, לצערנו הרב הם לא הגיעו לרופא. זאת אומרת, אין מי שמטפל בהם. אנחנו יודעים שיש להם את המחלה. אז זה דרך ביחמיר. ברגע שיש אימורים על הזויים, על משחקים, שאתה יודע שהתקשורת לא נמצאת עליהם, סביר להניח שגם מתבצעים אחרי להם כל מיני... בליגות נוער, למשל. בדיוק, מתבצעים כל מיני פעולות כדי להטות את זה, את המשחקים לצורה כזו או אחרת. אנחנו פשוט לא יודעים על כך, ומעדיפים בחומרים להעלים עין, עד שבאמת הרשויות לא ייכנסו לזה, ויעשו באמת. חקירה מקיפה, ישימו את דעתם, התופעה הזאת היא משהו. להשלמת הדברים של אלי, בקצרה. בקצרה, אם מחר ארגון פשע מחליט שהוא באיזשהו מקום הולך לעשות אימור במשחק נוער, לוקח את השוער שהוא ילד בן 15-16, והוא אומר לו, אנחנו ניתן לך 500 או 1,000 שקל, תמכור את המשרד. נושא תימה, מסודר. ואז מה הם הכניסו? 500,000 או מיליון שקל הם הכניסו לאימור הזה, נגמר הסיפור. לא תהיה אכיפה, זה ימשיך וזה יידרדר וזה יגבר. חברים, תודה רבה. תודה לכם. עכשיו, תורו של חבר הכנסת עיסאווי פריג'. איך אפשר בלי כדורגל? גדלנו על שירים ושערים, גדלנו על שבת של כדורגל. כדורגל זה שמחת חיים. כדורגל זה ביחד. כדורגל כולם שווים. כדורגל כולם שווים. כולם צועקים לגול, כולם מזילים דמעה להפסד. אין ערבי, אין יהודי. כולם מתחבכים, כולם ביחד. אם לא היה כדורגל, היינו צריכים להמציא את הכדורגל. ועכשיו אנחנו רוצים לומר שלום ולצרף אלינו את חברת הכנסת רחל עזריה ממפלגת כולנו. שלום, ברוכה הבאה. שלום וברכה, מירושלים. טוב, נדבר על ירושלים, אז בואי נדבר על ישראל, על נבחרת ישראל, כי שוב התאכזבנו, הנבחרת הגיעה לסקוטלנד, היינו צריכים טייקו, והפסדנו פעם נוספת. כן, אבל זה היה משחק מאוד מכובד. בואו נודע על האמת, וזה לא קל. בטח לא מול סקוטלנד, ועשינו עבודה יפה, ואני חושבת שצריך לדעת לפרגן גם אם לא ניצחנו. אז אנחנו מאוד מאוד קיווינו, נכון, זה לא הצליח. אז בשביל זה יש פעם הבאה. אבל זה כבר הופכת להיות תופעה. אני באמת חושבת שזו צריכה להיות הגישה שלנו, באופן כללי, בספורט. לעבור לחיובי, מה שנקרא. לא, גם, אתה יודע, הם עשו, השחקנים, זה לא שהם ככה ישנו על המגרש, הם עשו את כל המאמץ, כולנו נהננו, צפינו במשחק, לא היה פה איזה, אני יודעת מה, הפסד מביך, זה היה משחק טוב, ולא ניצחנו, זה קורה, אבל גם אסור, זה כאילו הרבה פעמים אני חושב שאנחנו יותר מדי נוקשים ויותר מדי קשים ודורשים כל הזמן הצלחות, אין כל הזמן הצלחות, יש לפעמים הצלחות, יש לפעמים הפסדים, ואנחנו צריכים לאהוב את נבחרת ישראל גם ככה וגם ככה. אז לפחות השחקנים אופטימיים, הם אומרים שמאז שהגיע הצוות האוסטרי לאמן את הנבחרת, יש שינוי בגישה. אלמוג כהן אמר שאנדי הרצוג הוא אחד המאמנים הכי טובים שימנו אותו. זה נותן לנו תקווה שבחרו סוף סוף מאמנים זרים, שאולי באמת ייקחו אותנו למקום אחר?
תראה, כל פעם שלא מצליחים אז מחפשים משהו טוב יותר, וזה כמובן תקווה, תקווה תמיד יש, ואני מקווה שזה יצליח, אבל גם אם זה לא יצליח, אני לא חושבת שהגישה שלנו צריכה להיות, אוי אוי אוי, זה פשוט היום ונורא. לא, זה חלק מתהליך, אתה יודע, גם בג'ודו לא הצלחנו הרבה מאוד שנים באולימפיאדות, עד שהתחילו להגיע הצלחות, ואני מקווה שזה יקרה גם בכדורגל, יהיו לנו תקופות טובות יותר בכדורגל, יהיו לנו תקופות טובות יותר בכדורסל, ואני מקווה שהדברים האלה יחזרו, אבל אנחנו צריכים לדעת גם לומר שפו על הדברים הכן טובים. זה לא היה הפסד צורב, זה היה יכול להיות הפסד צורב. כבר ראינו הפסדים צורבים של נבחרת ישראל בשנים קודמות, זה לא מה שהיה לנו הפעם. טוב, אז ניקח את החלק האופטימי של העניין הזה, וכולנו נהיה אוהדים של סקוטלנד, כי אם סקוטלנד תעפיל ליורו ב-2020, שיתקיים ב-12 מדינות שונות באירופה, אנחנו נקבל את המקום של סקוטלנד, ואולי בסופו של דבר כן נעשה את מה שאנחנו כל כך רוצים לעשות, ולהיות גם כן ביורו, אם לא נעפיל דרך המוקדמות. נו, אז אתה רואה תמיד שזה דרך. אסור להתייאש. כן, הדרך החלופית שאנחנו תמיד אוהבים להסתמך עליה. את אהבת את הסיפור עם התמונה של שבעת השחקנים הערבים בנבחרת שלה בירם קיאל, וכתב מה שכתב, ואנשים דיברו על פלגנות, או שאת אומרת, חבר'ה, קחו את זה בקלות, עזבו, די להתעסק בכל שטות או בכל תמונה שעולה ברשת החברתית. אז קודם כל, כן, אסור להתעסק יותר מדי בתמונות שעולות ברשת החברתית. אני גם בכלל חושבת שהרשת החברתית צריכה להירגע, בטח בנושאים האלה, בטח כשזה מגיע לנושאים של ערבים יהודים, בטח כשזה מגיע לנושאים של ספורט. אחד היתרונות בספורט, שזה נושא, כאילו מקום שבו אפשר קצת יותר לשטח ולמצוא את הדרך לשותפויות. אבל מצד שני, אני גם לא חושבת שמישהו צריך לכפות על מישהו בנושאים האלה, אלא לתת למנהלי קבוצות לקבל את ההחלטות שלהם כמו שהם מעוניינים. תראי מה זה, ואצלכם בכנסת, שחבר הכנסת איימן עודה מעלה תמונה עם שר הביטחון לשעבר, אביגדור ליברמן ברקע, ליברמן לא מוכן לשבת לידו. מזל שזה לא קורה בנבחרת. נכון, מזל שזה לא קורה בנבחרת. אני חושבת שזה אחד, באמת אחד היתרונות הגדולים של הספורט. שבספורט באמת, כאילו הבדלים הם, בסוף יש לנו מטרה אחת לנצח, וזה מה שאנחנו רוצים להשיג. את הדברים האלה. בואי נדבר על מכבי תל אביב, בואי נדבר חברת הכנסת עזריה על מכבי תל אביב וכדורסל, פעם הקבוצה של המדינה, והנה מתחילה את העונה הזו עם 8 הפסדים ביורוליג, פתיחת העונה הנוראית ביותר של מכבי תל אביב. נכון, זה באמת קבוצת ילדותי, נראה לי קבוצת ילדותו של כמעט כל אחד במדינת ישראל, וזה עצוב לראות מה שקורה, אבל אתה יודע, אני שוב אומרת, יש תקופות טובות יותר ויש תקופות טובות פחות, ו אני חושבת שאנחנו מאוד מאוד צריכים להיזהר, לא להגזים, אתה יודע, מצד אחד כשמנצחים לא להפוך שחקנים וקבוצות ליותר ממה שהם, וגם כשמפסידים לא להפוך אותם לשק החבטות של המדינה, זה לא מגיע להם, אני בטוחה שהם בודקים מה הטעויות שנעשו, ואיך אפשר לשפר, וזה בעיניי ספורט זה מקום שבו אפשר לנצח ולהפסיד באווירה טובה ובאנרגיה טובה, אני חושבת שזה אחד הדברים, אגב לכן אני אוהדת של הפועל קטמון, כי בדיוק שם אנחנו יודעים לעשות את זה, לא להיכנס לתגרות, לשמור על זה מאוד ככה ספורטיבי, הרי זה המהות של ספורט, לשמור על הדברים ספורטיביים, מנצחים, מפסידים, פעם ככה, פעם ככה, וממשיכים הלאה לשלב הבא. ובכל זאת, בהצלחות בספורט זה מצד האוהדים, זה גם מוסיף לאגו של האוהדים, כאוהדים, והם רוצים לראות נכון, הצלחות. רגע, ואני גם רוצה לומר שאני מאחלת למכבי תל אביב, הם החליפו מאמן, אני מנה שהם מתאמצים, אז אני מקווה שהדברים יסתדרו שם, בכל זאת. כן, יאניס פיירופולוס היווני שהגיע, אני לא יודע אם זה יוציא אותם מהדרך, אבל פתאום מרגיש, במיוחד אולי אפילו התקשורת, זאת שפתאום נהנית היום להתעלל ולבקר ולחבוט במכבי תל אביב. אז הרבה פעמים זה ככה, אתה יודע, מי שעולה עולה, אחר כך כשהוא יורד כולם קופצים עליו, זה משהו שאני לא עושה אף פעם, לא בספורט ולא בשום דבר. אני חושבת שכשמישהו לא מצליח, זה לא הזמן לחבוט בו. בעיניי זה, לא יודעת, זה בניגוד לכל תפיסת עולמי. אני חושבת שכשאנשים, דווקא אנשים שמצליחים, אז להעביר להם ביקורת, יש בזה משהו חיובי וככה שילמדו וימשיכו הלאה, אבל כשמישהו נופל וצונח, זה לא הזמן לחוות בו, זה הכי קל, כי קשה לו לענות, כי כולם חובטים בו, כי הוא גם ככה מפסיד, אבל בעיניי זה מאוד לא ספורטיבי ומאוד לא אתי, וזה משהו שאני גם בפוליטיקה, גם בספורט, בכל מקום, אני לא עושה. מי שהולך ומתרסק, אני תמיד שמור מרחק. כשמישהו חזק, אז אפשר לנהל מולו מאבק, רב, ויכוח, משחק, וזה חיובי. אבל כשמישהו הולך ונופל, בעיניי זה הזמן ש במה שנקרא, בנפול אויביך אל תשמח ואל תחגוג. אל תשמח.
מבחינת מכבי תל אביב, העובדה שאין שם מספיק ישראלים, אולי גם זה מה שגורם לאיזשהו ניתוק בינה לבין מה שפעם היה הקבוצה של העם. זה הרבה זמן. זהו. אבל זה הרבה זמן במכבי תל אביב. אני זוכרת את זה כבר מילדותי, שהיו שני שחקנים ולא היו מספיק, וזה תמיד הייתה ביקורת. אני חושבת שגם מכבי תל אביב לא השכילה לאורך השנים לגדל שחקנים. אני חושבת שכשמגדלים שחקנים זה מייצר איזושהי תחושה טובה יותר של קבוצה ושל משהו, אתה יודע, גדול יותר ממשחק שדעים אליו. אז זאת מכבי תל אביב, חברת הכנסת עזריה, ואנחנו רוצים לדבר על הצעיף שנמצא שם מאחוריי. כן, הצעיף, תגדם. חיכית לרגע הזה, לאייטם השלישי שלנו על הפועל קטמון. יכול להיות שזאת העונה הגדולה שלשמה הוקמה הפועל קטמון. קבוצת אוהדים בליגת העל, בליגה הבחירה שלנו, ליגה ג'פניקה. לא, הפועל קטמון הוקמה כדי להיות קבוצת אוהדים מדהימה. ואני חברת עמותה כבר הרבה מאוד שנים, וגם הילדים שלי. ואנחנו מגיעים למשחקים כשאני יכולה, כשאני לא עמוסה מדי. וזה משחקים מדהימים, ואני הגעתי, עוד שלים שלי היו תינוקות, הגעתי איתם בקנגרו, בפאוץ', והם כולנו יודעים בעל פה את השירים, ובאים וצובעים את הפנים, וזה בעיניי המטרה של קבוצת הפועל קטמון. קודם כל לייצר קהילה וקבוצה ירושלמית מדהימה וגאווה גדולה לעיר הזאת וגאווה גדולה, אתה יודע, ליצירת הקהילה וליכולת שלנו לעבוד בשיתוף פעולה ולהיות עם הקבוצה גם כשמפסידים, זה מאוד מאוד חשוב. הלוואי, הלוואי, ואנחנו כולנו מקווים, ובאמת יש פה רגע שיכול שנעלה לליגת העל, אנחנו נורא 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 מתרגשים, לא לשם זה הפועל קטמון הוקמה, אבל כשזה יקרה זה יהיה מדהים. אני זוכרת שעלינו ללאומית, זה היה מדהים, אז יאללה. כן, זה יכול להיות שזה הרגע הגדול שלנו, אבל אנחנו נאהב את הקבוצה גם אם ננצח וגם אם נפסיד. אנחנו נאהב את הקבוצה בכל מקרה, הקבוצה הזו היא בית, היא משפחה, היא קהילה, וזה אחד הדברים הכי מדהימים שקרו. וזו מהות הפועל קטמון. הרבה שחקנים אומרים שבליגה הלאומית הפועל קטמון, במבנה שלה ובהתנהלות שלה, היא באמת קבוצה מקצונית. השאלה אם זה יספיק גם לליגת העל, האם קבוצת אוהדים יכולה להתקיים בליגה הבכירה, שם התקציבים שונים לחלוטין. ברור. תראה, בינינו אף אחד לא האמין שאנחנו נגיע גם לליגה הלאומית, גם על זה כל הזמן היו דיונים, ברור. אני אומר לי שברחבי העולם יש לא מעט קבוצות אוהדים שנמצאים בטופ של הטופ, אני לא חושבת שיש איזושהי, בטח לא מניעה, להפך, זה הופך את הקבוצה לקבוצה עם הרבה מאוד אנשים והרבה מאוד קהל, בדיוק הפוך מה שאמרנו על מכבי תל אביב, שאין את התחושה של הקהילה ואין את הבנייה מלמטה. בהפועל קטמון יש קבוצות צעירים של בנים, של בנות, גם צעירים, גם נוער, לאט לאט גדלים לתוך הקבוצה, וזו קהילה מאוד מאוד גדולה, אני חושבת שזה מה שנותן המון המון כוח להפועל קטמון, ואני ממש ממש מקווה שהפעם ננצח, וגם אם לא, אנחנו עדיין אוהב את הקבוצה, זו קבוצה שהיא ממש בית עבור אלפים אלפים רבים של אנשים בכלל. את אומרת אלפים אלפים רבים, יוצא להיות בלא מעט משחקים של הפועל קטמון, כמות הצופים היא לא כזאת גדולה ומרשימה, ואני חושב שגם בוועד המנהל של המועדון יודעים שזו אכזבה מסוימת. אני לא ראיתי שכמות הצופים היא לא כל כך מרשימה, אני חושבת שהיא גדולה, ואני חושבת שיש גם הרבה מאוד חברי עמותה, ואני דווקא, תראה, בוא אני אתן לך מדד שהוא לא מדד קלאסי לספורט, בסדר? אוקיי. אבל כשהרבה ילדים, היום הולדת שלהם זה ללכת ביחד, לקחת את כל הכיתה או את כל הקבוצה למשחק של הפועל קטמון, אז אתה יודע שיש פה משהו שהוא יותר גדול מרק הקבוצה עצמה. וכשאתה רואה שכל יום שישי אנשים באים ביחד, יושבים ומפצחים גרעינים וצופים במשחק, וכשיש גם ילדים וגם ילדות, והקבוצות הולכות וגדלות, והרבה מאוד שותפים, זה לא בא ברגל, ואני מאוד מאוד אופטימית. ואם יש פחות, אם יש במקרה כמה משחקים שיש קצת פחות צופים, אל תדאג. לקראת סוף העונה תמיד יש המראה, ותמיד הרבה יותר באים, ו... טוב, מזל שאתם לא בחיפה. הכל יהיה מלא, אל תדאגו. היציעים יהיו מלאים, ואולי זה גם ככה, אתה מזכיר לי שכדאי שאני אגיע לקצת יותר משחקים עם המשפחה שלי, אנחנו גם נעזור למלא את היציעים. הגיע הזמן באמת. טוב, נושא כאוב אחר, המנהלת דיברה, לפחות בעניין הכדורגל, על מחירי כרטיסים אחידים של 50 שקלים למשחקים בליגת העל, ליגת ג'פניקה. ישנם משחקים שזה מתקיים, ישנם משחקים שלא. מה דעתך בעניין? אני חושבת שרעיון של מחירים אחידים הוא טוב. אני חושבת שצריך להנגיש את הספורט לכמה שיותר קהלים בחברה הישראלית. תראה, אני הגעתי להפועל קטמון, האמת היא, אני לא גדלתי במשפחה של אוהדי כדורגל, ממש לא. אני מעולם בילדותי לא הלכתי למשחק כדורגל. זה פשוט, חבר'ה אמרו לי, בואי, באתי, זה גם היה בהתחלה חינם נשים וילדים. אז ככה, באתי יום שישי, אתה יודע...
והתאהבתי, וזהו. וזה הפך להיות משהו של כל המשפחה, וכולם שם. אני חושבת שאם המחירים יהיו זולים יותר, ואם יהיו הזדמנויות, זה יגדיל את הקהל דרמטית. אני חושבת שזה מה שצריך, וזה מגדל ילדים ונוער, ואנשים בכלל לרוח ספורטיבית, שלפעמים מנצחים, לפעמים מפסידים, לא מקדשים רק את הניצחון, גם לדרך יש משמעות, ולתהליך, ולקהילה, ולתחושת השייכות, לתחושת הקבוצה, יש כל כך הרבה דברים טובים. סליחה שאני מדברת לא כאוהדת ספורט קלאסית, אלא קצת... לא, אז אולי זו בדיוק צריכה להיות הגישה, שאנחנו מתייחסים באמת לאוהדים, לאותם אוהדים קלאסיים שרק באים בטענות כל היום על מחירים יקרים, ומצד שני לא רואים את הערכים של קהילה משותפת, של האדם משותפת. אולי לכאן צריך לכוון את האוהדים. אז נכון, אבל אני חושבת שבאמת אם המחירים יהיו קצת יותר זולים, אז אנשים יוכלו לבוא עם הילדים שלהם. עכשיו אני יודעת שגם נשים נהיו בחינם, דווקא בקטמון אנחנו כן משלמות על ה... אני שילמתי על הבת שלי, גם לה עשיתי מנוי, אפילו שעכשיו עשו כניסה חינם נשים בקבוצות אחרות, אבל אני חושבת שככל שהקהילה גדלה, יש לזה משמעות, וכן, אם המחירים יהיו זולים יותר, אנשים יתחילו להיכנס, ובעיניי זה טוב. אתה יודע, בהרבה מקומות בעולם, בטח בארצות הברית, ראיתי את זה מאוד חזק, וגם במקומות אחרים, ספורט זה כאילו חלק מאיזושהי חוויה חינוכית, שילדים, שנוער, שגם שמבוגרים עוברים, זה כאילו חלק מאיזה מין, כאילו ללמוד, לנצח, ללמוד להפסיד, ללמוד שזה חלק מהקהילה ושזה טוב. ואני חושבת שזה מה שהפועל קטמון עושים בצורה מדהימה, והלוואי ועוד הרבה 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 קבוצות ספורט ברחבי הארץ יעשו את זה. אני בטוחה שגם קבוצות אחרות עושות את זה. אבל ככל שנעשה את זה יותר, ככה הספורט בישראל יצליח. עושות את זה בכנראה? מה שיביא לנו, רגע, אני רק אגיד, זה מה שגם מה שיביא לנו בסוף, את הניצחונות בנבחרת ישראל. כי ככל שיותר נוער, ככל שיותר צעירים מתחילים בספורט, והפירמידה רחבה יותר מלמטה, ככה בסוף יש יותר שמגיעים לטופ של הטופ. אבל כרגע הפירמידה לא מספיק רחבה, וככל שדווקא הוזלת הכרטיסים ולייצר יותר מועדוני נוער ומועדוני ילדים בקבוצות ספורט, בסוף זה מה שיביא אותנו לנבחרת ישראל לנצח בעתיד, וזו בעיניי מטרה מצוינת. כן, זה עניין של תרבות ספורט, מה שאולי חסר אצלנו כל כך. אז אנחנו בואו נגדל את זה. תראה, אני אומרת לך, הפועל קטמון נסתה מהפכה של תרבות ספורט בירושלים, אז אפשר לעשות את זה בכל מקום. חברת הכנסת רחל עזריה, תודה רבה, ויאללה הפועל, יחבוד היה נורא היום. נורא כיף לדבר על ספורט על הבוקר, ואני בטוחה שאנחנו נמשיך להצליח ונעדכן אם כן, ואם אגב, לא, אז אגב, אנחנו תמיד נמשיך. אני לא משחרר אותך בלי שאלה על חוק הנאמנות בתרבות, את עומדת להתנגד לחוק? אני מאוד אמרתי שאני קודם כל קוראת לקואליציה להשהות את החוק. אני לא חושבת שזה חוק לקואליציה של 61. בטח שראש הממשלה אמר שאנחנו בתקופה ביטחונית מורכבת. אני קוראת לקואליציה לחכות עם החוק, להשהות אותו. אני תמכתי בקריאה הראשונה כדי לעשות שינויים בתהליך. לצערי זה לא קרה, זה נשאר חוק שנותן הרבה מאוד כוח לשר או שרת התרבות. ואני קוראת לחכות, ואני אתקשה לתמוך בחוק. בוא נראה איך דברים יקרו, ואני מאוד מקווה שהחוק בסופו של דבר לא יעלה. חברת הכנסת עזריה, תודה רבה. תודה רבה. עכשיו אנחנו עם הסיכום העולמי השבועי שלנו. פול גסקווין, כוכב נבחרת אנגליה לשעבר, ואחד הכישרונות הגדולים ביותר שיצאו מהממלכה, שוב הסתבך עם החוק. גסקווין מואשם בתקיפה מינית של אישה בזמן שהשניים שהו על אותה רכבת. האישום מוגדר כתקיפה מינית בנגיעה, והאירוע עצמו התרחש ב-20 באוגוסט האחרון. המשטרה הבריטית נמסר שגסקווין יופיע בפני בית המשפט ב-11 בדצמבר. גסקווין סבל לאורך השנים מבעיית אלכוהוליזם קשה, שהחלה עוד בימיו כשחקן פעיל. לא פעם בעבר הוא תועד באירועים מביכים, שהוא שטוי עד אובדן הכרה, או במידה שהובילה אותו להתנהגות פרועה. ראש ממשלת ספרד החדש, פדרו סנצ'ס, יוזם הצעה לאירוח משותף של מונדיאל 2030, יחד עם פורטוגל ומרוקו. במידה והצעה תתקבל, זאת תהיה הפעם הראשונה שיערך מונדיאל בשתי יבשות שונות במקביל. והאם שרת החוץ של ארצות הברית לשעבר, קונדליסה רייס, בדרך לקריירה אחרת? בארצות הברית פורסם כי קבוצת הפוטבול קליבלנד מעוניינת לראיין את רייס לתפקיד המאמנת הראשית של הקבוצה. רייס ידועה כאוהדת ותיקה של הקליבלנד, שמגיעה למשחקים של הקבוצה ונצפתה על הדשא עם הבעלים לאחר משחק ליגה. לאחרונה נפוצו שמועות כאילו רייס בת ה-64 תהיה הקומישנר הבאה של ה-NFL. בהנהלת הקליבלנד נמסר כי רייס בן אדם מדהים.
כן, קונדוליסה רייס, לכו תדעו, אולי אביגדור ליברמן יוכל לאמן את, ירצה לאמן את ביתר ירושלים? בעצם לא כדאי, הוא יכול לנטוש אותם כשהמצב יהיה קשה. זהו, עד כאן המגרש הפוליטי לשבוע הזה. נודה לאורך שלנו, רועי ולד שעוזב אותנו. בהצלחה, רועי. אנחנו נפגשים כאן גם בשבוע הבא, להתראות.